הולך, אנשים, מקווה שחם לכם רצח, כי בחוץ חם פצצה. איזה ימים מוזרים, פעם חם, פעם קריר, פעם קר, פעם חם, פעם קר. אבל אנחנו תמיד נסתכל על אנשים מוזרים ונראה מה הם עושים היום. היום בפרק, האנשים הקשוחים, 30 אנשים קשוחים, שהם יעשו לנו דברים קשוחים, אבל אנחנו נסתכל ונראה אם זה קשוח או לא, ואנחנו נצחק קצת ונראה דברים מוזרים ועזועים. אז בואו נתחיל לפני שאני אקבל מכת שמש ואני אמות. יעלה קצת. אוקיי, אז הוא לבוש בהתאם. לא הבנתי למה זה הצבע הכחול הזה, אבל כנראה שאני בור ועם הארץ, ואני לא מכיר דברים כאלה. בואו נראה. מה הוא יריח? הוא יריח כנראה את המשכורת שלו, שאין לו. אלוהים. לא, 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 לא. איזה אידיוט, ככה להגיב? סך הכל להרים. הוא סך הכל הרים. הגיב על זה כאילו לא יודע, סוף העולם. וואו, אוקיי. מה זה, מבודד חזה? לא, לא ידעתי שאפשר לעשות זה ככה, אז כנראה שאני לא יודע, אני צריך לנסות פעם הבאה. יפה. הופה! זה חוג אירובי לבנות. וקדימה בנות ואחורה, וקדימה ואחורה. אוקיי, בוא נראה, שמה גומיה או שהוא שם גומיה? אפה על הפרצוף. אוי, אלוהים. כל מקום מוצאים אנשים כאלה, כל מקום, תזכרו, כל סרטון יש תמיד איזה אחד כזה. טוב. טוב. תן בראש. או. אאוצ'י, זה לא נראה נעים במיוחד. אבל יש את הסרטונים האלה שמחזקים את הצוואר. אוקיי. אין לי מה להגיד על זה אפילו. לא יודע וואל מהו. אוקיי. אוקיי, גב ישר אח שלי, כן? לא, לא, לא. כן, כן? לא, אגב התעקם. אוי ובוי. איכס. איכס, כואב לי אגב. כואב לי אגב מלראות את זה. וגם הלב. הלב. מה הוא עושה? איזה פרצוף מתאמץ? כאילו יושב בשירותים בבוקר אחרי הנס. מה ההיגיון? סתם רעש מיותר. מה הוא עושה? מה הוא עושה? Round round and you go. שמעתי איזה קרק כזה, כאילו הגב שאתה נשבר. אולי הוא עובד בצביעה של הבתים בחוץ, הגורדי שחקים הענקים האלה שתמיד בחוץ כזה הם צובעים אותם. הוא לא מתאמן על זה. אוי ובוי, אני מקווה שהוא ניקה את זה אחרי זה, כן? או שהמנקה התבאסה בחדר כושר כזה, אוף, עוד פעם לקוד קי. למה מרים ידיים? מה, המשטרה עצרה אותו פעם, ואז הוא כבר רגיל ככה להתאמן שיתעצרו אותי עוד פעם. או שאולי הוא יצא מהכלא לא מזמן, אז הוא עדיין ככה שיתעצרו אותי. אוקיי, על מה זה עובד בדיוק? אולי הוא רוצה להעיף את כל היתושים שלו מהחדר, אז הוא מנסה ללמוד טכניקות חדשות. אוי, לא, מה זה הדבר הזה? סתם פוגע לעצמו בגב.
טוב. דרך אנשים שמשתמשים באביזרים לא נכון בכלל. אוקיי, טוב. איפה הגר אלוהים? נפל. אלוהים. עם החברים כאלה אני מעדיף להתאמן לבד. טוב, תן, טוב, תן מחשב, תן בראש. רואים שהוא יודע מה הוא עושה. למד 14 שנה טאי צ'י. מה הולך להראות לנו שאנחנו לא יודעים? מה זה הדבר הזה? איזה אידיוט, מה זה החרא הזה? מכל המקומות שהוא יכול לעשות בהם מתח, בחר דווקא שמה עם הפיסוק רגליים הזה, כאילו ב... לא יודע. אוקיי, מה זה נחש? זה אחלה תוספת משקל, כן? בטח זה למוטיבציה, שהוא לא יעשה שתי חזרות ויסיים. הנחש יקיש אותו אם הוא יעשה פחות מ-100. מי עושה דדליפט בספיד משין? מי המשוגע? תמיד זה הולך טוב כשמסיימים את ה... ככה. למה מורים את הרגליים? כאילו הולך להפליץ משם תינוק. וואו. איזה תותח. עשה לא יודע מה, שליש חזרה. טוב חברים, וזה היה סרטון. אנחנו נמשיך בסרטונים כאלה, כי אני יודע שאתם אוהבים את זה, ואני מקווה שיהיה לכם יום חם, לא יותר מדי. תנסו להישאר במקומות שיש בהם מזגן, ולסרטונים הבאים נתראה בקרוב.